שבא לך. כן, נגיד אהבה בזוגיות, בואי נדבר על זוגיות, בסדר? דוגמה, נגיד זוגיות. אתה אומר שאני צריכה כאילו להיות במצב שאם יהיה לי או לא יהיה לי, זה אחד. את לא צריכה, אני מציע לך, את לא חייבת. מציע לך, כדאי לך. אני מציע שזה לא ישנה, נכון? דרך אגב, מה את רוצה את זה? כל אחד רוצה את זה. כל אחד רוצה להגיע למצב שזה לא ישנה לו. כל אחד רוצה להגיע, זה לא אתה אומר, גם את אומרת, אם יש לך, מה את חולמת? אני חולמת שלי טוב, בלי תלות בשום דבר חיצוני. כאילו, כולם מפנטזים על זה, זה לא... אני רק אומר שזה אפשרי, כאילו, כי כולם בטוחים שזה לא אפשרי. אם, למה, איך אני יודע שכולם בטוחים שזה לא אפשרי? כי הם מחפשים כל מה לשנות את המציאות. אם אנשים היו חושבים שתיאורטית אפשרי שהם ירגישו טוב בלי תלות בשום דבר חיצוני, אז הם לא היו כל כך מתאמצים לשנות את המציאות, כאילו, היו הולכים ומנסים לשנות בתוכה משהו. עכשיו, מה העניין? העניין הוא שהאנשים מיואשים בחלקי, כי מיואשים בשלמות זה תמיד טוב. מיואשים חלקי. מה זאת אומרת מיואשים חלקי? כי אם בן אדם היה מיואש בשלמות, הוא לא היה רוצה, ואם הוא לא רוצה, לא טוב. זאת אומרת מיואשים חלקי, בן אדם, מצד אחד הוא מאוד רוצה שיהיה לו טוב בלי להיות תלוי בשום דבר. העניין הוא שעצם זה שאת קיימת, זה הסיבה שאת סובלת. את רוצה לדעת למה רע לך? כי את קיימת. לא בגלל מה שקרה לך. רק דבר אחד לעשות נגד את זה. לא, בגלל שאת... ש? יש רק דבר אחד לעשות נגד הקיום שלי. לא, את לא יכולה לעשות שום דבר נגד הקיום. נגד, לא אמרתי נגד זה שיש לך חולצה. הגוף שלך זה חולצה. לא אמרתי שיש משהו רע בחולצה. אמרתי בזה שאת קיימת, בזה שהתודעה שלך קיימת. את התודעה את לא יכולה לחסל. את לא יכולה לגרום לעני שלך לא לדעת שהוא קיים. עכשיו, למה עצם קיומו של האני הוא זה שיוצר את הרע? כי עצם זה שיש אני ולא אני, זה כבר יוצר לך נפרדות, אתה כבר לא חווה שלמות. מה זה רע? רע זה חוסר שלמות. כשאתה אומר את המילה אני, זה עצמו, אתה חווה חוסר שלמות. כי אם אני ולא אני, יש כבר חוסר שלמות. לא צריך שיהיה לך רע בגלל שאין לך כסף, או שאתה חולה, או שאתה... עצם זה שאתה קיים, זה סיבה מספיק טובה לסבול. למה? כי אתה קיים, אז אתה נפרד מהמציאות, אז רע לך. למה? זה שאתה קיים, זה לא אומר שאתה יכול... אם אתה אומר אני ומציאות, אז זה שניים. יש גם אני וגם מציאות, אז אתה לא חושב...